השבוע נקבר יורי וולקוב שנרצח באחד המקרים היותר מזעזעים שראינו. אשתו העירה לאופנוען על כך שהוא נוסע באור אדום במעבר החצייה, והוא תקף אותה בתגובה. יורי הגיע כדי להגן על אשתו, והאופנוען דקר אותו למוות. חיים שלמים שעבדו סתם, בלי סיבה. הקלות שבה אנשים אלימים פועלים כאן מידע על מערכת אכיפה וענישה שלא מרתיעות אנשים לפגוע בזולת. המשטרה והשופטים פשוט לא מבינים את הפחד שמקרה מהסוג הזה גורם לכולנו. לא מבינים את הרעיון שתפקידה הבסיסי של המדינה הוא הגנה על חיינו. שהעונש על פשעים צריך להרתיע את הפושע הבא. לדוגמה, אתמול ביטל בית המשפט המחוזי בירושלים הרשעה של פושע מסוג דומה. אדם שבגלל ויכוח בכביש שבר את הלסת לנהג אחר שנזקק לכמה ניתוחים כדי לרפא את הפציעה. השופטת נימקה את ביטול ההרשעה, שימו לב, לא בגלל שאין ראיות, לא בגלל שהפושע מתחרט, אלא כי ההרשעה תמנע מהפושע ירום עודו לגשת למכרזים ממשלתיים. חופש העיסוק והפרנסה של עבריין אלים חשוב יותר משלומם ובטיחותם של אזרחי ישראל. שאר חמומי המוח שומעים את פסק הדין ומבינים שאין צורך להתאפק. מישהו יצבן אותך בכביש? דרוס אותו. אל תדאג. המשטרה יכולה לסגור את התיק מחוסר עניין לציבור. השופט ידאג לעתידך התעסוקתי ויתעלם מאדם ששפכת. אם בכל זאת ירשיעו אותך, העונש יהיה פחות ממינימלי וארגוני זכויות האסירים ידאגו לפנק אותך. פושעי ישראל מלאים זכויות כרימון. מה עם הזכות שלנו, של שאר הציבור, לחיות בשלום וביטחון? זה כנראה פחות מעניין את השופטים, כי הקהל והנפגעים העתידיים לא נמצאים באולם בית המשפט.